יש לי רק 15 דקות, אפילו פחות, ועל זה אני יכולה לדבר שעות, אז מבחינתי זה ממש אתגר. כי הדבר הזה, מה שכרגע קורה בכפר נוער הדס הנעורים, המרכז פסיכולוגי לכלבים, זה דבר ממש מדהים וזה רק התחיל. הכל התחיל כי כשבעצם הבאתי כלבה ראשונה שלי בלי שום ידע בכלבים, יצרתי איתה מלא בעיות התנהגות, ואז התחלתי לחשוב, וואו, מה אני עושה? מפה לשם התחלתי ללמוד, ובאיזה שלב התחביב שלי נהיה יותר גדול ממני. אני בעצם נחשפתי לפסיכולוגיה של כלבים, וברגע שאנחנו מבינים את הפסיכולוגיה של כלבים, איך הראש שלהם עובד, יש לנו אפשרות בעצם להתקשר איתם נכון, בלי ליצור בעיות התנהגות. להתקשר איתם בגובה העיניים, ממש להבין אותם. העברית שלי היא לא שפתם, כמו ששמתם לב, אז קשה למצוא מילים נכונות. אולי לשלוט זה לא קונוטציה טובה, אבל כן, בהחלט כולנו רוצים שהכלב יקשיב לנו בכל המצבים. אנחנו רוצים גם להיות בטוחים שאנחנו משחררים כלב והוא לא רוצה כביש, או שהוא לא טורף חיה, או שכל דבר אחר. אנחנו חייבים להיות אחראים על היצור הזה שאנחנו לקחנו אותו אלינו, שמנו לרצועה. מה? שמנו לכלב רצועה, סגרנו אותו בין 4 קירות, אנחנו אחראים עליו. עכשיו, מה אנחנו נעשה כדי שהכלב הזה ירגיש טוב איתנו וכדי שהוא יבין אותנו? קודם כל, עלינו להבין שכלב, כמו זקית שהייתה מקודם, כמו ג'ירפה, כמו ארנבון, זה חיה, ולכל חיה יש פסיכולוגיה משלה, ולבן אדם פסיכולוגיה שונה. כלב הוא לא ילד שלנו, אנחנו יכולים לאהוב אותו כילד, אבל הוא לא ילד, זה חיה. חיה שפועלת מתוך אינסטינקטים, חיה שחיה כאן ועכשיו, זה חיית להקה, זה חיה לכל דבר, וצריך לכבד את זה. אתם יודעים מה, אני הכנתי איזושהי מצגת, אני הכנתי איזשהו תוכן, אבל תוך כדי אני הבנתי שאני חייבת לשנות דברים, ואני אתן לכם, אני מאוד רוצה שישאר לכם ערך, שתצאו מפה עם תובנות, ורק תרימו יד למי יש כלב בבית. אוקיי. זה מה שחשבתי, סבבה. אז תראו, האם אתם יודעים כמה חיבה לו בזמן פוגעת בכלב? מי מבין על מה אני מדברת עכשיו? כמה חיבה שהיא לא בזמן היא פוגעת בכלב? אז עכשיו אני אסביר. אתם איתי? אוקיי. תראו, יכול להיות שאתם תזהו את עצמכם, יכול להיות תזהו אנשים אחרים, אני לא באה להעליב אף אחד או לשפוט, אני פשוט מתארת מצב מה שאני ראיתי, מה שקורה לי ביום יום, בעבודה שלי. לרוב אני פוגשת בן אדם שהולך ככה עם הכלב שלו ברחוב, מאוד מרחוק אני כבר יודעת מי זה הבן אדם הזה, לפי השפת גוף שלו, לפי איך הכלב מתנהל איתו. לרוב זה תלוי ברגש הדומיננטי של בן אדם. לכולנו יש איזשהו רגש שהוא בעצם מנחה אותנו בחיים ומשפיע על ההתנהגות שלנו יומיומית. זה יכול להיות רגש של התרגשות, זה יכול להיות כעס, זה יכול להיות לחץ, זה יכול להיות התנגדות, זה יכול להיות אדישות, זה יכול להיות שמחה, זה יכול להיות רוגע וביטחון, כל מיני דברים. כל אחד, גם המצב רוח שלנו משתנה, אבל הרגש הדומיננטי, אם לא עשינו איזושהי עבודה עצמית חזקה, הוא בעצם מהילדות, מה שהיה לנו פעם, זה מה שמלווה אותנו, וזה מה שמשפיע על ההתנהגות שלנו. מה אני רואה בדרך כלל? אני רואה בן אדם שהולך עם הכלב שלו, נגיד במצב כזה, בדרך כלל זה רצועת פלקסי, זה טיפוס מסוים. אנשים האלה הולכים, משהו כזה, פה נגיד זה הטלפון, ואז הם בעולם שלהם, הכלב בעולם שלהם, אתם מכירים אותם, ואני אגיד לכם סוד, אני הייתי כזאת, זה אנשים שאוהבים חופש, הם רוצים שהכלב שלהם יהיה חופשי, הם לא אוהבים לקחת אחריות. הם אנשים שלא כך יודעים להגיד לא. הם לא כל כך יודעים להתמיד בגבולות, בחוקים. לרוב, כשהם קוראים לכלב שלהם, הכלב מסתכל עליהם ואומר, מה? מי אתה? למה שאני אקשיב לך? למה? יש אנשים אחרים, זה בדרך כלל אנשים הולכים ככה ברחוב, הם מאוד... איך אני אסביר, מאוד ממוקדים, נוקשים כאלה, כן, היד בדרך כלל כאן, יכול להיות שתראו את הפנים כאלה, ובן אדם הזה הולך, וכל דבר זה יהיה, הרבה פעמים לכלב תראו דוקרנים, או רצועת חנק.
לא אומרת שזה רע או טוב, אני שום כלי לאילוף, אני לא חושבת שהוא רע, צריך לדעת להשתמש בו, צריך לדעת למה שמתם אותו, אבל לא על זה. בן אדם הולך עם הכלב, ומאוד חזק מתקן אותו, תראו הרבה פעמים, תשמעו הרבה פעמים משפטים כמו, פוי, לא, כעס, אוקיי? וכשאתם עוברים עם הכלב שלכם, במקרה שלי אני הולכת עם 8 כלבים, 10 כלבים, במקרה שלי שאני עובדת ליד בן אדם כזה, הכלב שלו עושה איזה משהו כזה, והבעלים גם כן מתחיל, מנסה להרגיע את הכלב, והוא כועס עליו. עכשיו, מה קורה? כלבים שלנו קולטים את האנרגיה שלנו ברמה שאתם לא מתארים עד כמה. הם מאוד מאוד רגישים לשפת גוף שלנו, פיפ קטן הם מזהים, הם, חוש ריח שלהם כל כך מפותח שהם יודעים, יש מחקרים, שכלבים יודעים לזהות התקפי אפילפסיה שיכולים, שמתקרבים. כלבים מזהים, אם היו פה נשים בהיריון, כן? בטוח אתם יודעים שהכלב שלכם הרגיש אתכם שאתם בהיריון עוד לפני שידעתם בכלל. כלבים לא יודעים מה לעשות עם זה, אבל הם מרגישים, אוקיי? הם לא, זה לא אומר שאם כלב עכשיו מריח פחד שהוא יתקוף, אבל הוא פשוט מרגיש איזשהו חוסר יציבות אצל בן אדם, כי מבחינתם אצל כלבים גם יש החתמה לגבי אנרגיה. כשכלב נולד, האנרגיה הראשונה שהוא חווה מאמא שלו זה רוגע וביטחון, ופה נוצרת ההחתמה. זה האנרגיה היחידה שכלב מקשיב לה, וכלב מחפש אותה ועוקב אחריה. וברגע שאנחנו כבעלי כלבים לא משדרים רוגע וביטחון, מבחינתו הוא לא תופס אותנו כמנהיגים, כמישהו שאחראי על הכלב. בוא נגיד, אני לפעמים משווה כלבים ורכבים, וביקשו ממני בהרצאה הזאת להיזהר. אני משווה לא בקטע שאני חושבת שכלב זה רכב, אני פשוט רוצה להגיד לכם כמה דברים. כלבים הם... כלב הוא כמו רכב, בקטע הזה שהוא צריך דלק ואוכל, יש לו גלגלים, לכלב יש מנוע, יש הגה, אוקיי? זה לרכבים, ולרכבים יש צורה והיכולת שלהם, למה הם משתמשים. לכלבים גם כן יש צורה, בדרך כלל זה גזע שלהם ותכונות עבודה, אבל כלב גם צריך נוהג, כלב גם צריך אוכל, כלב גם צריך לקבל את הצרכים הבסיסיים שלו, שזה פריקת אנרגיה ובעצם עבודה מנטלית. כמו שלרכב אנחנו דואגים שיהיה לו דלק ויהיה לו שמן, וככה אנחנו גם צריכים להתייחס לכלב, אנחנו גם צריכים לספק את הצרכים שלו, אם אנחנו רוצים שהכלב הזה בעצם יקשיב לנו ויכבד אותנו. צריך לדאוג. בגדול זה ברור לכולנו, אבל אנחנו הרבה פעמים שוכחים. ואיך בעצם כל זה קשור לפרויקט שהקמנו בכפר נוער הדס הנאורים, שנקרא מרכז פסיכולוגי לכלבים. כשהבנתי שיש כל כך הרבה בעיות התנהגות אצל כלבים, אני הבנתי שפשוט הבעיות התנהגות האלה קורים כי אנשים לא מודעים ולא מבינים פסיכולוגיה של כלבים, ויוצרים פשוט בעיות התנהגות. מה שהחלטתי שפשוט אני, במסגרת של הבית ספר, אני מתחילה ללמד חניכים של הבית ספר, מה זה פסיכולוגיה של כלבים, ואנחנו הקמנו כלבייה, למרות שכל הכלבים שלנו הם לא נמצאים בתאים, הם כולם ביחד כלהקה. אנחנו קולטים כל פעם כלב עם בעיית התנהגות, משקמים אותו, מוציאים לו בית, מוציאים אותו למשפחה, ואז מקבלים כלב חדש. מה קורה בעבודה הזאת? מכיוון שכלבים זה חיה שקולטת הכי טוב אנרגיה שלנו, מה שאני מסבירה לילדים וגם מראה להם בפועל, שאם ילד אחד, כלב יכול להתנהג מאוד רגוע ולהקשיב לו, אם אותו כלב עם ילד אחר לא מקשיב. זה אומר לא בעיה בכלב. זה לא בעיה. זה אומר רק על זה שמה שאנחנו משדרים משפיע על הכלב. וכאן אם אתם קולטים שבעצם מה שאנחנו מרגישים, ישירות משפיע על הכלב, אז אולי אפשר להעביר פוקוס מלחנך כלב אלינו. זאת אומרת, יש כל כך הרבה קורסים, יש כל כך הרבה מידע על התפתחות אישית, על איך בעצם להגיע, איך לשנות את הרגש הדומיננטי שלנו, איך לשנות אותו מכעס, מעצבים, מתסכול, מחוסר ביטחון לרוגע, לביטחון. ואז מה שקורה שבבית ספר, בכפר נוער, הילדים שבאים לעבוד עם הכלבים, הם בעצם, כל מה שהם לומדים כדי לשקם כלב, זה לא פקודות, זה לא טכניקות.
הן לומדות על עצמם, הן לומדות איך לשדר אנרגיה נכונה, וקודם כל. ואז אנחנו רואים שהכלבים שמגיעים אלינו, תוך יום יומיים הם משתלבים מאוד יפה. הכלבים שבאים אלינו הם כלבים תקפניים, הכלבים שבאים אלינו זה כלבים חרדתיים, זה כלבים שלא יודעים להתקשר עם כלבים אחרים. וכשאני שולחת סרטונים למנהלי עמותות, משם קיבלנו כלבים, הם בוכים. אומרים, זה לא יכול להיות, אנחנו מכירים את הכלבה חצי שנה בכלוב לבד, כי היא לא מסתדרת עם כלבים אחרים. מה עשיתם? מה שיניתם? כל מה שאנחנו עשינו, אנחנו לא שינינו את הכלב. אנחנו פשוט מאפשרים להם להיות מה שהם. תנסו לזכר מה אתם עושים, אם יש פה כאלה אנשים, שכשכלב שלנו מפוחד או רוצה לתקוף, חרדתי, מה אנחנו עושים לו? תירגע, כלב טוב, הכל טוב. זה לא טוב. לא טוב לו. ובעצם אין לי את הזמן להסביר באמת מה צריך לעשות ואיך הטכניקות, אבל עזבו טכניקות. קודם כל צריך לדעת לשחרר, לחיות את הרגע, ולזכור שאנחנו, ממש אנחנו, יוצרים המצב הקשוב והרגוע של הכלב שלנו. זה רק אנחנו. תסתכלו טוב טוב על האנשים ותראו שבן אדם שהוא יש לו איזושהי, שבן אדם לחוץ, אז יש לו גם כלב לחוץ, בן אדם אגרסיבי, יש לו כלב תוקפני, בן אדם רגוע עם ביטחון, הכלב שלו רגוע. והדבר האחרון, אני, פתחנו עמוד בפייסבוק, הוא נקרא מפל. אתם יכולים לעקוב למי שיש כלב, כי אני מעלה שם טיפים, אני נותן שם מיצות, אני נותן שם בעצם מה לעשות בכל מיני מצבים, ואתם מוזמנים לעקוב, ופשוט תוכלו ליצור הרמוניה עם הכלב שלכם בעצמכם.